גבירותיי ורבותיי, אלה שיושבים בבית ואלה שנמצאים כאן איתנו באולם בית יד לבנים בחולון, אנחנו היום לכבודם של הסטודנטים מחלקים מלגות. כ-900 סטודנטים השנה הגישו בקשות לקבלת מלגות, רק 500 מתוכם השנה זכו לפרס המיוחל. השנה יש לנו כמה וכמה אורחים וכמה וכמה מכתבים ומברקים. מכתב הגיע מנשיא המדינה לסטודנטים יוצאי איראן בישראל. הנשיא מוסר את ברכתו לסטודנטים ולבאי הטקס, עלו והצליחו, ועל החתום מנכ"ל בית הנשיא משה גורל. תודה לנשיא, אנחנו אוהבים את הנשיא. בשם ארגון יוצאי איראן בחולון, שגרים בחולון כ-30,000 מבני העדה, אני מודה לכם בשם ארגון יוצאי איראן בחולון שהגעתם לעיר חולון, עיר שזכתה השנה במקום ראשון בישראל, עיר היפה והנקייה בישראל. כן, גבירותיי ורבותיי, חזרנו אליכם, לאלה שמצטרפים לנועתה. אנחנו נמצאים כאן בבית יד לבנים בחולון בטקס חלוקת המלגות השנתי לסטודנטים יוצאי איראן בישראל. ברשותכם, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את פרופסור דוד ירושלמי. ערב טוב לכולם.
סטודנטים, סטודנטיות, בני המשפחה הנכבדים והמכובדים, חברי ארגון הגג, חברי הוועדה לענייני מלגות של הסטודנטים מטעם קרן מכבי בישראל. אני מוכרח להודות, כשאני מסתכל על, על הציבור הרחב והיפה הזה, אני מתמלא בגאווה וגם במידה רבה של צניעות. אני מברך את כל אחד מכם וכל אחת מכם, ואני מאחל לכולכם הצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה לך. שחייו של הסטודנט הם אינם חיים קלים. אני רוצה לומר מצד אחד, תקופת היותו סטודנט, גם אני הייתי לפני הרבה שנים סטודנט, זו תקופה קשה מאוד שלו, אבל גם תקופה נפלאה מאוד שלו. זו תקופה שהוא יכול להתגעגע אליה מאוד מאוד מאוד. אולי בתקופה הקשה נראה לכם הסטודנטים שבאמת לא יכולה להיות תקופה יותר קשה מזו, אבל כשבאות התוצאות, אתם יכולים להיות רק שמחים ומאושרים. אני אסיים, אני אומר מין דבר כזה. העדה שלנו, העדה, מה שגיד, בהחלט איננה נבדלת משאר העדות. אנחנו חלק מהעם האיראני, היהודי, שעלה לארץ ישראל, ואנחנו גאים זה בזה. גבירותיי ורבותיי, לאלה שבבית ואלה שבאולם, אנחנו נמצאים שוב באולם בית יד לבנים בחולון, בטקס חלוקת המלגות לסטודנטים של יוצאי איראן בישראל. אני מתכבד להזמין את להקת אנסמבל אספהאן בניצוחו של מנשה ששון עם הזמרת מורין והמתופף הנודע פריבר והנגן הכינור הידוע הנג'והי תלאי אליאס שמש. לקבל אותם! לפני ההפתעה אני רוצה להזמין ברשותכם גבירותיי ורבותיי
את שמעון חנסב, ממלא מקום יושב ראש ארגון הגג. כבוד רמטכ"ל של צבא הגנה לישראל. מר שאול מופז, מלגה של 1,000 שקל, לא, תודה רבה, אבל לא פותר הרבה בעיות. הוועדה שעסקה בזה עבדה קשה מאוד, 3 חודשים. הוועדה שישבה להחליט למי לתת ולמי לא לתת. עכשיו אלה שלא זכו על הראש שלי ועל הראש שלנו. טלפונים, בכי, צעקות, מחאות, והם צודקים. חברי ארגון מכבי, אנחנו שמחים שאתם פה. תיקחו את זה בחשבון שבשנה הבאה ניתן לכל האלף. אני מבקש להזמין את הגברת גאולה סבט, נציגת קרן מכבי שבניו יורק. בבקשה. הורים יקרים, קהל נכבד וסטודנטים יקרים מאוד, ברוך שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. פדר מודרוי עזיז ומוהסלין עזיז, חילי חושומרית. מן אמשד אבטחור מכונם כי אינג'ו הסתם ואז סמימוני קלבם בהמתון תבק מגם ואז מודה פדריי כזעמת כשידן ותו כאימרוז באינג'ו רסיד בהצעות הנסידן בהמתון תבק מגם אינשאללה כחושבך בשן בהצעותון ואז אז אז אשון אבטחור מכונים ומשל בהצעוי חודמון רוסי שדויים מזל טוב. تا دانشجویی که امروز فقط به ما مراجعه کردن. تعداد دانشجویان یهودی ایرانی امروز از 2500 تا بالاتره. یعنی ما هر سال در خلال 3 سال آینده 950 تا دیگه دکتر و مهندس و معلم و استاد دانشگاه به جامعه اسرائیل تحویل میدیم. این دو تا استفاده داره، یکی که قدرت دادیم به مملکت اسرائیل و یکی هم خانواده های ما ایرانی ها درجهشون بالاتر میده. کارنامه ما ایرانی ها در مملکت اسرائیل با بیرون اومدن جوان هامون از دانشگاه ها درخشان تر میشه.
זה המקום להזמין את אברהם אביר, מהנדס אברהם אביר, יושב ראש ועדת המלגות. 5 חודשים הוא עובד קשה מאוד, תעודדו אותו, מגיע לו. אני רק רוצה להגיד תודה לאנשי קרן מכבי, מר ציון מופא, מר אליאס קלמיאן, מר יוסף שערי, מר אמיר בוחור וסלי מורד ומר אורלן סבט, שכל שנה הם מאמצים, והשנה דווקא שהיה קשה להם, אז הם נתנו אותו סכום שנתנו שנה שעברה. אני רוצה להגיד תודה לחברי ועדת מלגות שלנו. سازمان مکابی نیویورک افتخار میکنم که یک قطره بتونم به سرزمین مقدس کشور اسرائیل خدمتی انجام بدم. من خودم شخصا شرمنده هستم که باید منم زنم بچه‌ام بیاد و مثل شما به سربازی بره خدمت به این مملکت، ولی لیاقتشو نداشتم. شما خونتون دادید، عمرتون دادید برای افتخار یهودیای دنیا. 50 سال ایزار ساختید و دنیا رو به تعجب آورشید. من اگر در نیویورک راه میرم افتخار میکنم، یا بزرگترین سرمایه‌دار آمریکایی یا اروپایی راه میره تو خیابون و افتخار میکنه، به خاطر شماست، به خاطر فداکاری شماست. ما باید بیشتر از این به مملکت خودمون برسیم. شما ما را
بیمه کرده اید. کشور اسرائیل یهودیای دنیا رو بیمه کرده. رمتکال צבא הגנה לישראל מר שאול מופז, שכל שנה מכבד אותנו בנוכחותו. אנחנו מזמינים אותך אדוני, עונג לנו שאתה מכבד אותנו בנוכחותך. תודה לכם, ערב טוב. אני שמח להיות כאן ואני מודה לכם שהזמנתם אותי לכאן. אני לא בטוח שהבנתי את כל מה שאמרו פה, אבל הקשבתי ואני מודה לכל המברכים. אני חושב שהמעשה של השכלה במדינת ישראל הוא מעשה של תרומה קודם כל לחברה בישראל, בוודאי תרומה לכל מי שמקבל את המלגות, וצריך להודות לציון מאפר מקרן מכבי. Thank you very much for your contribution. לדוקטור דוד ירושלמי, נציג קרן מכבי בארץ. אני מייחל ליום שבו התקציב של החינוך במדינת ישראל יהיה יותר גבוה מתקציב הביטחון. אבל לצערי הרב אנחנו נמצאים היום במציאות שבה נכפתה עלינו לחימה. זאת מציאות קשה מאוד שאנחנו מצויים בה מזה כ-10 חודשים. חיילי צה"ל ביבשה, באוויר ובים נמצאים בלחימה גם ברגעים האלה, וניצבים על גבולות המדינה על מנת להעניק ביטחון לתושבי ולאזרחי מדינת ישראל. לי אין ספק שכל מי שיוצא לדרך חדשה, בעזרת המלגות, להרחבת ההשכלה ולביסוס החברה במדינת ישראל, תורם גם לביטחונה של מדינת ישראל. אני חושב שהמעשה שנעשה כאן בארגון הגג הוא מעשה מאוד מאוד מבורך. עצם העובדה שיש יכולת לתרום ויש יכולת לארגן ויש יכולת למיין, ויש גם מי שיכול לממש את זה הלכה למעשה מתוך בני העדה האיראנית. אנחנו עושים את זה גם בצה"ל לכל שכבות האוכלוסייה במסגרת של פרויקט שנקרא אמץ לוחם. ללוחמים של צה"ל אנחנו מאפשרים שנת השכלה באמצעות מלגות. זאת למעשה התודה של העם בישראל והערב של העדה ליוצאיה, על מנת שיוכלו לבסס את ישראליותם בישראל, לתרום לחברה בעתיד, וחוסנה וחוזקה של החברה בישראל הם חלק מיכולת החברה לעמוד גם בקשיים וגם במאבקים שאנחנו מצויים בהם בימים הללו. תודה לכם על שהזמנתם אותי. זו תקופה קשה וביחד נדע לעבור אותה וננצח בה. תודה לכם. משפט בפרסית, אז אני אחזור עליו. מן שומר הדוסטרה. תודה לכם. בהנים השומר הדוסטרים.
מודה לארגון הגג של יוצאי איראן. הם עושים עבודה נהדרת שמאוד עוזרת לנו. וזה ממש אוויר לנשמה המלגה הזאת. זה עוזר לה מאוד. והיא מודה לכם, אני מודה כאן בשמה. תודה לכם, באמת עבודה נהדרת. מי ייתן ונזכה גם כן להחזיר מלגות, מלגות. תודה לכם. תודה רבה כנרת. בינה דגון עזיז דרכי נורמן, אורי מהנדס אביר, ואורי אורי חיליפה אולי אסן, והזעמת בסיורי ברי דונשו הקשידן. ما به 500 نفر کمک دانشجویی دادیم و 400 نفر ندادیم. الا که 400 نفر ندادیم. اگر میخواستیم با مبلغی که داشتیم به همه 900 نفر بدیم، اولا مبلغ خیلی ناچیزی میشد. در ثانی بررسی روی این است که چه هنری، چه درسی میخونن، نمرشون چقدر و خدمت سربازی دیدن ندیدن، وضع اقتصادشون چطوره. تا برنامه های آینده شما را به خدا میسپارم. همیشه شاد و خوش باشید. عد کن تخنیتنو لعیوم. سلام. دوستان عزیز، امیدوارم که از برنامه دانشجوها خوشتون اومده باشه. تا برنامه بعدی با ما باشید. دل میگه دل بر میاد، انتظارم سر میاد، خونیم خونجر میاد، یارم از سفر میاد، خونیم خونجر میاد، یارم از سفر me.